לפני שנראה טבלה מעניינת, מלחמה נגד השם. הלו, מה זה מלחמה נגד החרדים? זה מלחמה נגד התורה שסיבטה אותנו, שמירת עיניים, כל באישה ערבה, שיסמנו את ההפגנה הזאת מלחמה נגד התורה. יפה, כל העולם ייהנה לראות שבישראל מלחמה נגד ה-Old Testament, שגם הם במילים בזה. טוב, זה השטן היום, זה השמאל. לפני ביאת המשיח כתוב בספרים, הגמרא בסנהדרין, צדיק זין עמוד א', ממש תיאור ברור של המצב היום, יראי חטא ימאסו, ימאסו בחרדים, אלה שירים מהחטא. פרובוקציה בתלמידי חכמים, כתוב שם קטגוריה נגד בחורי ישיבות, נגד התורה, היסוד של עם ישראל, ולברקים של היום, השמאלנים של היום, הלפידים, והברקים נלחמים נגד התורה, ממש מפחיד. בעצם זו מלחמת גוג ומגוג, זה מה שבספר תהילים, החלק השני, למה רגשו פרק השני, למה גרשו גויים, ולמימי גוריק, התייצו מלכי הארץ על השם ועל משיחו. ננתקה את מסרתנו, נשיך עמנו אבותינו. מה אומר המדרש? הפרק הזה כנגד גוג ומגוג בעתיד. כן יהיו אוזנים, מלאכים, מנהיגים, גויים, גם מתייחס ליהודים, כלומר, שחיים חיים גויים. מה הם אומרים? ננתקה ממנו אבותינו, ננתקה ממנו מסרתנו, נשיך עמנו אבותינו. מה אומר המדרש? נשליך את הרצועות של התפילין, זה מה שרואים היום, כן? נגד דוכני תפילין. נשיך ממנו ונשלח ממנו אבותינו. הכבלים כביכול, התפילין, הטלית, נשליך את זה, כן? לא צריך את זה, אבל רבותיי, כדאי לקרוא את מה שקורה אחר כך. או-הו, השם ילעג למה, הוא בחלה קצת לרגע, אבל אחרי זה, או-הו, איזה דינים חזקים, אני יודע מה ישמח מכל ההפגנות האלה נגד החרדים, שזה נגד התורה, נגד השם. רואים בעבר מה זה הביא. בכל זאת, כדאי לשמוע בעצם את הכל, כן? בערוץ 14, אנחנו חושבים שיש את הערוץ הזה. ודברים מעניינים שנשמע מיד חלק מהם בהתחלה, וכיוון הרעיון הוא ארגון המועד בחזית יקיים מצאת מחאה בבני ברק, לא שותקות על הדרת נשים. יודעים מה זה הדרת נשים? הדרת זה היופי, ההדר של הנשים. כתבנו ספר, הרבה ספרים בעצם, כמו הרבה שפות. עושר נשיאים ביות המילים, Revelation about marriage, שעשה ברוסית, ברוך השם, להראות מה זה איש ואישה. הגמרא אומרת שהאותיות איש ואישה זה בעצם אחד הכוחות שהעולם לרוב הלשון הקודש, שרק בלשון הקודש, מה שמסתתר באותיות האלה זה למות שלמים. כאן הספר שלי, עושר נשיאים באותיות ומילים, יצא הרבה מדורות. הספר שלי באנגלית, Revelation about marriage, ולא תאמינו, מישהי מאוד נהנתה והעריכה אותו. אם שמעתם לך, קוראים לה ברברה סטרייסן, עבדה בית יעקב. כן, היא במקרה התוודה לספר שלי, רבילה של ברת מרש, ומאוד כתבה עליו בלייף מגזין, ובגלל שכל כך העריכה את הדברים האלה, עשה סרט, דרך אגב, זה נקרא ינטל, רצה לחיות עוד פעם את החיים היהודים שלה, ושלחה את השחקן מנדי פטנקין שצריך לשחק כמו פופרי שבא ללמוד אצלי באור שמח בירושלים, באנגלים. נו, זה אחת לצערנו התקלקלה, אבל העריכה את לשון הקודש, את האיש והאישה. ברוסית ברוך השם, גם זה יצא וסיפר לי אותו אחד ששם את הספר שלי בספריות ברוסית של שלוש זוגות. רוסים כמובן ממש חזרו בשבעה, שומרים לארץ המשפחה, ובגלל הספרים האלה, ברוך השם, אפשר להשיג את זה glazerson.com באנגלית. בכל זאת, כדאי לשמוע פה את הדברים, דברים כדורבנות, כלומר, זה
ארוך קצת, אבל כדאי לשמע את הכל, כדי להתוודע למהות של העניין הזה של הדרת נשים, כמו היופי והדר של האנשים, כיצד התורה, ההלכה מתייחסת לכבד את האיש ואישה, כן, לכבוד האיש, האישה, אדם מתברך. תראו בית יהודי בשבת, חרדים, ותראו בית חילוני שהולכים לראות כדורגל. טוב, בכל זאת, כשמע את הדברים פה, דברים כדורבנות וחשובים ביותר. אם כן, כפי שאמרנו, שי גולן דנה, ונראה מה באמת מתרחש. חיו עיתונאית ופובליציסטית ואת נורית אילון עיר שמנהלת מרכז השיר השמיים, שתיהן נמצאות איתנו כאן משני צד... את כאן איתנו פה, מה נשמע? נורית גם עורכת דין. נורית עורכת דין. נורית אילון עיר, שתודה שאת איתנו היום, הבוקר. אז באמת באמת אנחנו... את יודעת, אנחנו מתמודדים עכשיו עם מציאות שבה הם יוצאים במחאה על מגזר. לא כל כך ברור, גם תכף אנחנו ננסה להבין מטעמי, על מה בדיוק המחאה ומה רוצים האנשים החרדיות, אבל איך את תופסת את זה? תראי, אני בכלל, אני בעלת תשובה, אני אציין. התמחיתי בזכויות נשים בפקולטה למשפטים בתל אביב, גרה בשנקין עד היום, אימא לשמונה ילדים, שאחד מהם עלה לכותרות, אותו פרקליט סגן במילואים עם המפאות באוטובוס שצילם את עצמו. אז זה הבכור שלי. כן, יש לי עוד כמה כאלה בסריה, שמונה. וכל ה... אנחנו חצי שנה... יונתן הירש. יונתן איילון הירש. חצי שנה שאנחנו גרים בשנקין תל אביב וחווים את כל ההפגנות וכדומה, וגם כל תקופת בחירות אנחנו חווים את היחס של ה... שכנים בסביבה בהתאם לכותרות ולתעמולה שמתרחשת בעיתונות ובתקשורת. תראי, אני כבעלת תשובה שגדלה ברמת השרון ולמדה לימודי מגדר ולמדה לימודי נשים ופמיניזם, יודעת שכל המחאה הזאת נובעת, ובכלל כל העליהום הנוראי הזה שקיים על היהדות כבכלל, נובעת מבורות. אני חושבת שהמציאה תעמולה הכי יעיל לאנשים שרוצים להניע איזושהי אג'נדה, זה בורות ופחד. וזה מה שקורה פה, כי הרי מי שמכיר יהדות יודע שהמשפט הכי ידוע, כל בידי שמיים חוץ מיראת שמיים. יהדות בלי בחירה חופשית היא לא יהדות. אז לכן אני מסתכלת על כל השלטים שמקיפים אותנו מסביב, על כל הנושא של מעמד האישה. אני פעלתי רבות בכל הנושא של בתי הבושת בתל אביב וכרטיסי הזנות. הסתתרנו מאחורי גבי לסקי, ששם הסכימה לשתף איתנו פעולה, כי השם שלי איילון הירש לא היה נראה דתי. אז אנחנו הקמנו באמת... תקשיבי, גם דבר שכאילו חומק מתחת לרדאר זה שאין אחוות נשים. אין אחוות נשים. אני רוצה להגיד משהו על הדבר הזה. קודם כל, אנחנו מנסות שתהיה אחוות נשים. לי יש מרכז קירוב בנווה צדק כבר 24 שנים. אנחנו יושבות שם גופיות, שביסים, פאות ונזמים באף. כולן ביחד בשיעורים ולומדות ביחד עם הרבנית ימים המזרחי וכדומה. מחאת השפחות עם מורן הנחמדה, שהרבנית ימים ניסתה כמה פעמים לשבת איתה ולדבר איתה בנושא, אני אגיד שבאופן אישי אני כאימא לשמונה ילדים חוויתי פה, מבחינתי זה הוצאת לשון הרע ודיבה על ציבור שלם, שלו והיועצת המשפטית הייתה מאשרת בהתאם לחוק איסור לשון הרע, זה פשוט הוצאת דיבה על ציבור שלם. אני כאימא, עם כל המהות של האימהות, שכמה שהשקעתי בה, בעצם באים ומגדירים אותי כרחם להשכרה, כאיזשהו כלי לשירות דמוגרפיה וכדומה. רוצים לשלב בשביל בשיחה. תמי מולד חי, תמי, בוקר טוב. בוקר טוב. שמעת את הדברים ש... עכשיו נראה את הטבלה. טבלה מעניינת, משמעותית, מעניין שמופיעה כולה. בכמה פרקים בספר בראשית א', כן? ומה מופיע פה? מה חיפשנו? דבר ראשון, ברור שהמלחמה הזאת נגד החרדים, כן? נגד הדרת נשים, זה נגד התורה. מה פרוש? מה החרדים עושים? זה המצאה שלהם? זה דברים שהתורה מסיני אמרה לנו, כמה צריך לזהר בהריות, ערוות דבר, הו-הו. אי אפשר לקרוא את הפסוקים שם, כמה תורה מקפידה על זה, על הריות.
מקור לכל הצרות, התורה אומרת, פירוש, שמירת עיניים, כל באישה ערבה, צניות, והצערה, ליחס לאישה, הו-הו, כמו מרכה. אמרתי, בספר שלי, יושע הנשואים, תראו איך חז"ל כיבדו את האישה, איך הם התייחסו אליה, כמה שמחייבים את הבעל כבד לכבד את אשתו, לא להונות אותה, לא לפגוע בה, כל מה שלצערנו עושים את זה בבתים חילוניים. תראו, ספר מעניין, אמרנו גם ברבא עשה את אהבה אותו והעריכה אותו. בכל זאת, מה יש פה? וזה המפחיד ביותר. אם חיפשנו, דבר ראשון, חשוב להדגיש, זה לא סתם ככה, הגמרא מתייחסת לפרק השני בתהילים, למה רק שוגעים, לאומי יגורי, כי תעשו על השם, על משיחו, ונתקה את מסרותינו, נשיך ממנו אבותינו, השם מילג למו, אבל אחרי זה, הו-הו, דינים קשים. בכל זאת, אומר הדבר ראשון, הפרק הזה מתייחס לגוג ומגוג, כן? שעומדים נגד השם ונגד משיחו. גוג ומגוג זה מלחמה נגד השם, זה מלחמה שיסודה, כבר אומר השם ושמול, להתפרק, להתפרק מעול, כן? גוג ומגוג זה מלחמה שרוצים להתפרק מעול. אינטיפאדה בערבי זה פירוק מעול, רוצים לפרק את העול של ישראל עליהם, כן? כל העניין של גוג ומגוג זה גם, ככה מביא השם שמואל ומובא, בישראל, במשפחות, כל מה שהגמרא אומרת, כן, שלפני בית המשיח, קלה וחמותה, כן, מלחמות פנימיות, כן, של בנים נגד אבות, נגד אמהות, בנות אמהות, כל זה מה שהגמרא אומרת, כן, בין אביו ואת ביתו, כל זה זה גוג ומגוג, לא עושים עול, אל תגיד לי מה, אבא אל תגיד לי מה לעשות, אמא אל תגיד לי מה לעשות, הבנים אל תגיד לי מה לעשות, זה, בעצם זה הבחינה של גוג ומגוג, להתפרק מעול. וזה מה שאומרים, כן, ננשקה את בבתימו, מה זה הבתימו מהמדרש? תפילין, רצו את התפילין. לא, צריך את התפילין ולקשור תפילין, להגיד כל בוקר, לשים תפילין, לא. נשאר מנה בתן, נשאר מוסרותינו, תפילין, תלית, כל הדברים האלה, ננתק את זה מאיתנו. נו, יפה, מלחמה נגד החרדים, נגד התורה, נגד השם, על השם ועל משיחו, כן? כדאי לקרוא את הספר, את הפרק הזה טוב עם המדרשים, למה זה מתייחס, למה שבדיוק שיש היום, המלחמות נגד החרדים, נגד הקדושה והצניות והצערה, שזה היסוד של עם ישראל. אם כן, מה מופיע פה? כמובן, גישה הכי טובה, ככה מחפשים, מלחמה נגד השם, כמי שהפסוק אומר, למה שוגעים לנתחיל מסותינו לשמור לבתינו, כן, מלחמה נגד התורה, נגד המצוות, נגד השם, כן, מי אלה, מי אחרי זה, נו, יש לנו, כולם, השמאל כמובן, כן, אבל השמאל נקראים שמאל, בגלל שהם קשורים למלאך של המלאך, ככה אומרים חדש, הסמאל, מה זה הסמאל? חז"ל אומרים שרוצה לשמות עיני כל בעולם. שמאל זה כוח שלא רוצה שתהיה השגחה, שהשם לא יגיד לנו מה לעשות. שהם יגידו מה לעשות, לפיד יגידו מה לעשות, הברקים האלה יגידו מה לעשות. כן, לא התורה, לא החרדים, לא הקדושה, לא יאומן. אם כן זה השמאל שקשור לסמאל, וכמובן שהקליפות שלו זה המייללת הלילית זה קליפת התאווה, הזנות, כן, לצערנו, כן, והסם, הסם האל כמובן, השמאל. מי מעורר את הכל? לא יאומן, מינימלי בכל התורה, כל הלפיד, רבותיי, צריך לדעת, שקודם בתורה זה התקבל מדעית, זה התקבל מדעית, זה התנאים כמובן, והנה יש לנו פה ממש הסם האל בתוך לפיד, גם מתייחס לאבא, האטומי הזה שטמטם אנשים. בכל זאת, יש לנו פה ממש לא יאומן. התורה אומרת לנו מלחמה נגד השם, כמובן שגם המלחמה של ישמעאל, ערבים נגד היהדות, ישראל זה אותו דבר. המפחיד שזה מופיע פה בתשפ"ג בירוק, ממש כנראה דווקא בזמן הזה המלחמה הזאת הולכת וגוברת.
כפי שכתוב בספרים, ידוע שלפני תקופה של גאולה, אז השטן עושה הכל, כן? יש את השמאלנים האלה, להשתמש בהם. אם כן, מה עוד יש לנו פה? יש לנו פה כמובן הפתח וחמאס נגד היהדות, זה אותו דבר. ויש לנו פה המלאק, דרך דילוג די גדול, המלאק גם. דרך אגב, הכל מופיע בספר אחד, א', זה בראשית, מפרק א', כן, עד למד א', בכל זאת, דברים מדהימים. כלומר, זה המלחמה. המלחמה היא מלחמה רוחנית, ואילו הקליפות האלה, כוחות התאומה כמובן של השמאל, זה ממש לא יאובן, זה ההופעה של לפיד מינימלי מופיע עם אסם, זה באמת, הוא מעורר את הכל, ברור לו. שמראות המלחמות עם החברים שלו מהשמאל, עם הברקים האלה, עם ליברמן, נכון? זה האמת, האמת שזו מלחמה לא נגד החרדים, מה החרדים? דרך אגב, קצת מפחיד פה שאיראן, לא רוצים שאיראן, איך אומר נתניהו, זה לא תהיה פה מדרכת הלכה כמו איראן, אולי איראן תלמד אותנו קצת צניות וזהו. מפחיד, דילוג הכי קטן איראן, שזה איראן גם גוגו מגוגו, גוגו מגוגו אמיתי. רוצה לחסל את ישראל לגמרי, כן? אמן האיש של היום, אמן של היום. אבל זה מה שהגמרא אומרת. הגמרא אומרת, אתם ישראל, אם לא תעשו מלחמה, אם לא תעשו תשובה ברצון, זה גמרא בצדיק זין, עמוד א', אומר, אם לא תעשו תשובה ברצון, מעמיד עליהם מלך קשה כאמן, כן? ומאיים להשמיד אותנו. כן, אמן באיראן, בפרס, ו... המנאי, המנאי זה גם לא סתם נקרא בדומה לאמן, בגלל שהארי הקדוש אומר, השם אמן זה מרמז על גבורות קשות ביותר נגד ישראל, ממנון, מנצפח גבורות, מי שיודע, נו, אבל האנשים האלה כמובן גורים ומהארץ לא יודעים מה זה יהדות, ועושים דברים לפי הגאון המסומסם שלהם. בכל זאת, מפחיד, דרך אגב, צריך לדעת שאיראן מופיעה פה בדילוג מינימלי, עם לפיד, וזהו, זה מפחיד קצת, שאיראן הזאת, שמעתם חדשות אתמול ששום, מה יש להם משהו חדש? מטוס שיגיע לתל אביב, ויכול לעשות אקספלוז'ן, הרבה חומר נפץ, נו. חוץ ממאה אלף טילים, והאטום שמוכל לו, כל המטרה שלהם זה, מה המטרה שלהם? להשמיד את ישראל. בגלל שהם רוצים להשליט את האמונה בעולם, את השי. כולם צריכים להאמין בשי, אללהו אכבר, כן? אבל צערים לא מודעים שאללהו אכבר, זה בא, כולם האמינו בתורה כלומר, אולד טסטמנט, כן? אולד טסטמנט, בתורה חמישה חמישה תורה, אחרי זה הוסיפו, כן? אבל תארו לכם, באמת, ההפגנות האלה זה נגד התורה. צריכים להוציא את השם חרדי נגד התורה, נגד האולד טסטמנט, ותראו לכם מה אולי הם יגידו, בישראל מלחמות נגד התורה, נגד זה אולד טסטמנט, נגד הצניעות, נגד הקדושה, נגד השבת. נו, אבל אני אומר לכם, אני ממש זה הפחיד, שחיפשתי את איראן, הופיע פה יחד עם פתח, לא הפתח והחמאס אלה נושאי כלים שלהם. וכולם מופיע, והתוצאה היא ידוע. מה כתוב? יש קצת למד תנ"ך, כן? על הפלסטינים האלה, הפלסטינים הם הציצאים הרוחניים של הפלישתים. הרד"ק אומר שרואים את זה מעצם זה שנמשכים למקומות שהפלישתים היו בעבר, כמו עזה, כן? מקומות כאלה. מה זה עניין רוחני שהם בעצם... נו, מה כתוב על הפלישתים בתנ״ך, מי שקצת למד תנ״ך? ויעשו ישראל הרע בעיני השם, ויבוא עליהם פלישתים, ושרפו להם שדות וזהו. כמו היום, ישראל עוברים על התורה, פוגעים בתורה, באים הפתח, החמאס, אבנים, טרורים, כל הטרור, כל הרציחות האלה. זה ישמעאל. למה נקרא ישמעאל? אומר פרקי רבי אליעזר. ישמעאל בעתיד, אז זה קורא ישמעאל בעבר, והמילים של פרקי רבי אליעזר, אפשר לראות את זה באינטרנט, להוריד את זה לפני 2,000 שנה,
זה המילים שלו, באחרית הימים בני ישמעאל יעשו צרות לישראל וישמע כנקתם, כן? הוא אמר כבר, ישראל יחזור בתשובה, לא יקיימו את התורה, שבת המצוות, ילחמו נגד הזהו. נו, אז הערבים, ישמעאל יעשו צרות וישמע כנקתם, וישראל, נו, רואים מה קורה פה, כן? שנרגים וצרכים כמעט יום ביומו, איזה בחיות, איזה נעקות, איזה צרות נורא, איזה... כן, זהו, זה מה שקורה כשלא עושים תשובה שלוחמים בתורה, שזה הסכנה הכי גדולה לישראל מאיראן. כן, כנראה שאיראן צריכה ללמד את ישראל אמונה. ישמעאל, האיסלאם. טוב, כפי שאמרנו, טבלה משמעותית מאוד וחשובה מאוד, וכדאי לשמוע את כל ההרצאה, היא ארוכה קצת, זה ערוץ 14 של שי ודנה, בכל זאת, זה ממש דברים כדרבנות. אם כן, זה המקום שצריך להסתכל.